קצת לגבי חוויות מעצימות שהיו לכם בלימודים. בלימודים, סטודנטים, מרצים, כאילו סביב זה, משהו שריגש. יש כמה מרצים ש... שיותר נוגעים ללב, שיותר, כן, הקורסים של פסיכולוגיה, יש פה מרצה מדהים שקוראים לו בילי, וגם של החינוך המיוחד שזה יוסי יפה, שהם מעבירים את את כל החומר הלימודי, למרות שהוא נורא נורא כבד, בצורה שהיא אחרת, שהיא מושכת אותך לשם, שזה ככה נורא משך אותי ודיבר אליי. לדעתי יש גם שיעורים שאפשר לקרוא להם סוג של שיעורים לחיים, שהם לא רק למקצוע ולא רק למה שלמדנו, זה יכול להשתלב גם בחיים היומיומיים, בתור אימא, בתור דודה, לא משנה, משהו שהוא דמות משמעותית לילד. זאת אומרת, איך להיבנות ככזו? בדיוק. זאת אומרת, את הכלים ממש... מה צריכה להכיל דמות כזאת ואיך היא צריכה... כן, וגם ללמוד על השלבי התפתחות של הילד בכלל, זה משהו שהוא חשוב לכולנו. קורה לכם משהו בתהליך הלימוד, כי סך הכל הגעתם בגיל X עם רצון לעסוק בחינוך וכו', אבל יש הרבה דברים שמעצבים את הבן אדם תוך כדי לימוד. אגב, זה אתם מרגישים? קורה, בטח. קורה? כן. הסתכלות על החיים, יש פער מסוים בין איפה שהייתי בשנה הראשונה. אנחנו מתעצבים אחרת, אנחנו מתפתחים ביחד עם מה שלומדים ועם ההתנסות, והמחשבה ככה משתנה כל פעם. אני חושבת שזה המקום הנכון, זאת אומרת, זו חשיבה ביקורתית. שמבוססת על כלים, שמבוססת על מה למדתם. כן, אבל הדברים הם לא... זה מה שלמדתי וזה מה יש. הם משפיעים אחרת. כל אחד מגיע לנקודה אחרת. או גם לרצות ללמוד חינוך, זה כאילו זה נורא כללי, ואז כן. כשאתה נכנס לעומק ואתה באמת מתחיל את הלימודים, אתה מתחיל להבין מה יותר מעניין אותך בחינוך, כי יש כל כך הרבה דברים. אז לאט לאט אתה מתחיל להכיר את עצמך, את האיש חינוך שאתה רוצה להיות, מה יותר מסקרן אותך, מה פחות, מה יותר... זה הכל תוך כדי הלימודים נבנה, אז זה ככה. אז קודם כל מקסים לפגוש אתכם, והאמת שזה מאוד מתחבר לי ל-DNA שלו הלא. זאת אומרת, לראות אתכם, לראות את תועלו, לראות את ההרגשה של הבית, זה מקסים. והמון המון בהצלחה. תודה רבה.